Guns on homicide and the blunts that steam, your local corner team. תנועת התעוררות מציגה את פסטיבל דיפרוסט, שהתקיים היום ומחר בעיר, ומציע יומיים של מוסיקה, מופעים, תערוכות, מיצגים ועוד, והכל כדי לחמם בעבורנו את החורף הירושלמי. לילה של הופעות, של מוזיקה עצמאית, לא מוזיקה מסחרית, לא מוזיקה ממוסדת, המון אומנים עצמאיים שפועלים בארץ, שזה בעצם ברוח הפסטיבל וגם קצת ברוח המקום, ברוח האירוע. בירושלים עובדים קשה כדי לתת במה לאומנות וליצירה המקומית, אבל עדיין מתקשים להתמודד עם בריחת האומנים למרכז. אומנות זה משהו שאין עליו מספיק דגש בירושלים. רוב האמנים יוצאים מפה ונוסעים לתל אביב או אפילו לחול כדי ליצור אומנות. אנחנו רוצים לשנות את זה, אנחנו רוצים להראות שכן יש לזה מקום פה בירושלים ובית, ויש אפשרות לעשות את זה. הרעיון של הפסטיבל זה בעצם לעשות משהו שיזכה לחשיפה יותר גדולה, לקהל יותר גדול, להביא אנשים גם מחוץ לירושלים, שיראו איזו סצנה מדהימה קורית פה, לפני שהיא יוצאת מפה ופורצת בתל אביב ובמרכז ובשאר הארץ, להביא אנשים לכאן. במשך 7 שנים מתגורר רבל סן בירושלים, ולפני שנה עזב לתל אביב. עכשיו הוא חוזר לכאן להופיע בפסטיבל דיפרוסט. A lot of people who live out in Tel Aviv are from Jerusalem, you know, so it's always the coming in and the going out and everybody knows what's happening, you know. So, yeah, you know, Jerusalem is always going to be on the map as far as like, you know, as a scene. למרות החיבור לעיר, מעניין לשמוע איך רבל סן מסתכל על היצירה הירושלמית לעומת זו התל אביבית. Jerusalem's the kitchen and Tel Aviv is the dining room. So, you know, you spend a lot of time in Jerusalem cooking, you know, building up your repertoire of music and styles, and then out in Tel Aviv, you know, you hit the clubs and give them the people what they need. קשה לדעת אם פסטיבל כזה ימנע את בריחת האומנים למרכז. מה שבטוח שלמרות שמו, פסטיבל דיפרוסט יביא קצת חום ללילות הקרים של ירושלים.